הפני יששכר מביא. אחרי שאדם הראשון חטא בחטא, הוא שמע את זה. קוץ ודרדר תצמיח לך. אחרי שאדם הראשון חטא, קוץ ודרדר תצמיח לך. שמאז חטא האדם הראשון ועד היום יש קוץ ודרדר. אומרת הגמרא, למה יש קוץ ודרדר? אדם הראשון במה חטא? במקום להיכנע להשם עד הסוף, נכנע לחווה, אמרה לו, בוא תיטעם, עזוב אותך, זה העץ הזה חייב איתו ממנו. שם אמרה לטעם, כל העץ, הכל, מהכל תאכל. עץ הדעת לא תאכל. נכנע אדם הראשון לזה או לא? לא נכנע. אמרה לו, בוא תיטעם, כפר עליך, דעת מה אני אומר לך, בוא, אני אישה, אני לא סתם אישה. כפר עליך, בוא, תיטעם. אחרי שהוא טעם, אומרת הגמרא, טעם שאיבד את הדעת בעולם. איבד את הדעת. ומאותו זמן קוץ ודרדר תצמיח לך. שבכל דור ודור אומרים רבותינו, מי חטא אדם ראשון עד ביאת משיח. דרדר זה דור ודור. שימו לב, דר תצמיח לך. קוץ ודרדר. אתה תראה יותר קוצים ויותר דרדור. מדור לדור, באמונה, בדעת, בביטחון ובהכנעה להשם. למה כולנו נראים כמו שנראים היום? כי אין לנו ביטחון ודעת ואמונה בהשם. כי מהאדם הראשון עד סוף הדורות קוץ, מלא הקצנים, מלא קוצים נהיו, ודרדר, מלא דרדורים, הצמחנו. במה? למה זה נקרא דרדר? כי יש הבדל אחד גדול, קטן, בין ד' דרש. מה ההבדל? הקוץ. קח את הקוץ של הד' ורש, עם חס ושלום. תוריד את הקוץ מהד', כולם פה יגידו, שמה ישראל השם אלוקנו, השם אחר. לכן בסידור, האות האחרונה מוגדלת. שלא תתבלבל, השם לא אחר, השם אחד. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל הקוץ הזה הקטנה היא המבדילה בינינו לבין מה שקורה בעולמנו. זו השאלה. אתה אחד, הכל ממני, או אתה תמיד חושב שזה אחר עשה לך? ולכן אומרת הגמרא בחגיגה י' עמוד ב', שאלישע בן אבויה יצא מהפרדס, אמרה לו בת קול מן השמיים, חוץ מהאחר. כי האחר, אלישע בן אבויה ראה שתי אלוקות. התבלבל, חשב שיש שתי אלוקים. אז זה כבר לא אחד. ואם זה לא אחד, זה יכול להיות אחר. וכפר בכל התורה. שתחילת הכפירה של יהודי או יהודיה בכל התורה, אתה רוצה להבין איך התחילה הכפירה של יהודי? איך הוא יידרדר? איך הוא נהיה דרדר? איך הוא יידרדר? כי הוא לא האמין שהכל מאת השם. זה תחילת הנפילה של כל יהודי. אתה יכול להיות בן תורה מבית, חרדי. לחזור בתשובה 60 שנה, בגיל 61, לא רוצה השם, רוצה ליהנות מהחיים, תן לי לצאת, להתפרק, פספסתי 60 שנה. למה? כי אתה, יש לך בעיה בקוץ של הדלת ורש. כי אתה לא מקבל הכל באהבה. כי אתה לא קנוע להשם.